מארגני גביע ווינר לא ציפו שכבר בערב השני בשלב חצי הגמר האלופה הפועל ירושלים, כך גם הפועל חולון, הקבוצה המארחת, ימצאו את עצמם בחוץ, דווקא גלבוע גליל, נעריה בחצי גמר אחד ובחצי הגמר הראשון, מכבי תל אביב נגד מכבי ראשון לציון. חמש דלמנצון מדויק, מראה שגם הוא יכול מהצד השני. חגירה יפה שלו, עוזים אותו, למה לוקח את המשחק עליו. שימול אל עשה הציגר, יופי של פעולה. מרחוב וזה טוב, יובל זוסמן. 50 השניות האחרונות, בן שמעון מחטיא, מכבי תל אביב טסה עם שלושה שחקנים כחולים מול שני כתומים, וזה נגמר בתומאס. יפה. אבל אומר עם משהו רול, ומאוד מרחוב, וזה נגמר כפיים בגביעה של מכבי. נכנס וכבר זורק וגם קולע. יהיו אותו לומר שתי הדקות האחרונות פה בוהם עוד שלא עושה עבודה טובה מאוד של זאת דיבר אותו לומר תומאס סוף סוף בולדן מנצל את היתרון גובה והאטלטיות שלו. שימול ליקטורת אמרנו, 0 נקודות גם תרומה נמוכה מאוד כל האספקטים לבן שמול וטעות הגנתית של ראשון בולדן. מדברים עכשיו גם על ראשון לציון ממש לא לא מחוברת ולא מוכנה. בולדן מניע את הלדי ואותו לומאו שנראה מוכן, מפוקס, מחודד מוכן שלא תקראו לזה סגר וזה בכוח, קצת לבד כסף מן ברנר אחרי הנקודות במתפרצת של קאמרם משור. מה אם יהיה לו תיכון חדש? חצי מהכישרון של אבא שלו. יש לי חדשות בשבילך, והנה סוף סוף שיחק בנבחרת יוגוסלביה הגדולה. רול עד הסוף, ג'יי כהן מסיים את זה בדנק. כל הצלצל של מכבי תל אביב כדי להריע לו. כרגע ראשון לציון גם בגזרת הישראלים אתה לא רואה שום דבר, לא מבן שימו, לא מחנוכי, לא מזלמנסון, ברנדווין פצוע. דיבר אותו לא מאה עם עוד שלושה שמקרבת את מכבי תל אביב לגמר גביע ווינר. חנוכי עם השלושה חזית הראשון לציון סוף סוף חוצה את גבול 13 נקודות, יש לה 15 נקודות ברבע ושלא עברה 13 ב-13 רבעים הראשונים. הנה דלמנצון מוסיף עוד 3 נקודות. תקשיב, הבן אדם לא עושה טעויות, אנחנו יכול להחתיא, זה בסדר, מותר, זריקות טובות אגב, אבל לא עושה טעויות. קיוס מדויק. ראשון לציון תנסה עוד מהלך אחד עם סולומון. מכבי תל אביב, בגמר גביע ווינר, הבשורה הגדולה מבחינתה, חוזרת לדרוס, הבא מול ראשון לציון 88-60 בהרכב חסר ללא שני שחקנים,